כמה פעמים יצא לכם להתעצבן על הפוליטיקאים שהבטיחו והבטיחו והבטיחו לפני הבחירות, ואז שהגיע זמן הפיראון, אופס, לא יכולנו, דברים שרואים משם ומכאן. בקיצור, פוליטיקאים והבטחות, ואיך כל זה קשור לקריזמה שלהם. עורך הדין אופיר צומן כאן כדי לבער את הנגע של ההבטחות הסרק. שלום, שלום אופיר. אז מה אתה אומר? תשמע, קריזמה היא עסקה שיווקית לכל דבר. המנהיג מוכר מסרים למונהגים, ובשיווק יש איזושהי תופעה שאני מכנה אותה, מניפולציית הקורנפלקס. מה זה אומר? על אריזות המזון יש תמיד כל מיני סיסמאות. הלקוח, הצרכן, לא מתעמק בהם, אלא רואה מילים שמוצאות חן בעיניו, כמו למשל, מכיל רכיבים טבעיים בהתחייבות. התחייבות זה טוב, טבעי זה טוב, אז הוא קונה את המוצר, אוכל, מה שנקרא, גם את המוצר, גם את המניפולציה. אז על פוליטיקאים אפשר לכתוב, מכיל הבטחות סרק בהתחייבות. בהתחייבות. כן. בהתחייבות. אז הכנו כמה דוגמאות לקריזמה של פוליטיקאים שנבנית מסיסמאות, כי בעצם בבחירות, ובכלל, הצרכנים, הציבור, לא יכול, אין לו את הכלים למדוד תהליכים מדיניים, ביטחוניים, כלכליים, ולכן הוא ניזון מסיסמאות. הכל אוכל, כל סיסמה נבלעת ורצים איתה קדימה בלי בושה. בוא נגיד שהעיכול והספיגה בזמן קמפיין בחירות הם מועצים. כן. כי כולם רוצים לאכול את כולם ולאף אחד אין זמן בעצם לעכל. אז בוא נתחיל כבר עם אביגדור ליברמן, שהיה הפעם מאוד קטלני במסריו. לשני הכיוונים. לשני הכיוונים. בוא נראה את הסרט ואחרי זה כן, נדבר. כן, בבקשה. הדבר המאחד אותם, שנאה למדינת אגב, ישראל. אגב, הוא קומוניסטים בעניין הזה, כן? רק לסיים. שנאה למדינת כן. ישראל, הם מייצגים ארגוני טרור בכנסת ישראל, mm-hmm. וכל מה שהם רוצים להרוס מדינת ישראל מבפנים. חשוב מאוד שתצא קריאה חזקה וברורה ובהירה, פשוט פה להמיך את הטונים, כי משנאת חינם שום דבר טוב לא יצא. וזאת תופעה שאני לא זוכר כמותה בכל השנים שככה בצורה כה חריפה נתקלנו בה כמו נתקלנו בימים האחרונים. זהו, אתם ראיתם את זה? זה היה רובי ריבלין. זה היה רובי ריבלין נשיאנו. אתה יודע מה זה מזכיר, עטילה? אריק שרון, אתה זוכר, זל, שאמר, לא אנחנו התחלנו, אבל זה לא משנה מי התחיל. כן, לא אנחנו, זה יפה. מה, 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 מה אפשר להגיד על ליברמן? תשמע, פלוס מינוס. מה אני אגיד לך? לכל בטריה, לכל מצבר יש פלוס מינוס. כל מה שאנחנו, תפקידנו לעשות, זה להראות את הפלוס ואת המינוס, את העובדות, והציבור ישפוט וישקול. כן, אבל זה בן אדם שיצא לאכול את כל הערבים עם מזלג ואפילו בלי סכין בבוקר. הוא אוכל את העוגה, הוא משאיר אותה שלמה, הוא מסובב אותה, הוא אופה עוד עוגה, הוא אוכל גם אותה. הרבה עוגות עוד יהיו לנו. אל לנו להתרגש, אתה אומר. דרי, אריה דרי, עוד אחד דרי, ש... מאוד מעניין. הפיץ כאן אהבת חינם בטירוף במהלך הקמפיין. מאוד מעניין, מאוד מעניין שס ודרעי. בוא נראה רגע את הגרפיקה שהכנו. יש ספר שנקרא Dispatches from Palestine, ספר באנגלית שיצא לאור בשנת 1999, עמוד 155, זה תרגום מהאנגלית. בעצם דרעי מתראיין ואומר שס היא מפלגת מרכז שמאל, ובלי התמיכה של שס לא היו הסכמי אוסלו. עכשיו הרטוריקה של שס, אנחנו יודעים, היא לא תמיד כזאת. בוא נראה את הסרט של הפלוס והמינוס. האם אני רואה בבוז'י הרצוג אלטרנטיבה להחלפה לבנימין נתניהו? ואמרתי כן, בלי גמגום, בצורה ברורה ביותר, המשימה שלנו היום להפיל את הממשלה בראשות בנימין נתניהו, והלוואי ונזכה להכתיר אותך כראש ממשלה. אנחנו לאורך כל המערכה הכרזנו כלפי עם ועדה שאנחנו נמליץ על בנימין נתניהו. מה זה? טוב, הוא יכול לטעון שהוא לא אמר אלטרנטיבה, הוא אמר אנטרנטיבה. שלופים. מה שמותר לרבי אסור לתלמידים. אין מה להגיד. זה מה שאתה אומר. אוקיי, בוא נתקדם הלאה לבנט. בוא נדבר על בנט. בנט שהיום הוא בתקופה קצת של בכי ונהי ולקחו לי. כן, בוא נראה את הסרט של הפלוס מינוס 5.5% ונדבר עליו אחרי זה. אני לא בא רק בהבטחות, אני בא עם קבלות. אנחנו הורדנו את יוקר המחיה בכלל המוצרים. אני כיושב ראש ועדת היוקר מחיה ב5.5% אחרי עשור של עליות מחירים. כן. קשה מאוד לדעת, שוב, לציבור, לי, לך, להדיות. איך תבדוק עכשיו איך כל בדיוק, מוצר? לך תבדוק, לך תבין, למס, לא למס. עכשיו בוא תראה מה האנשים שמבינים אומרים. אז בוא נראה מה שרגע ברוש, הוא נשיא התאחדות התעשיינים, אומר על האמירה הזאת ועל הנתונים האלה. אגב, זה לא רק הוא אומר, זה גם דמרקר וגם כלכלנים אחרים.
הוא טוען שבנט, הוא תוקף אותו, טוען שהוא זוקף לעצמו הישגים שלא הוא הביא, שמישהו אחר אחראי להם, ויש כל מיני עניינים כלכליים שבכלל לא שוקללו בתוך הזקיפה הזאת לזכותו של בנט. אתה יודע, עניינים כלכליים מאוד מאוד קשה לציבור לעכל, אנחנו ניזונים רק מאמצעי התקשורת ומאנשים שמבינים, ולכן יראה הציבור וישפוט. יפה, ואחרון שנשפט על ידי הציבור ממש לא מזמן, וגם הוא דיבר על מיליון הבטחות, זה יאיר לפיד. מה, יאיר לפיד הוא באמת תופעה מאוד מאוד מעניינת. בוא נראה את הסרט ומה שעמית סגל מחדשות ערוץ 2 אומר, ונרחיב כמה מילים אחרי זה, מאוד מעניין. יאיר לפיד הכזב את הבוחרים שלו, הוא עשה את העבירה הכי בוטה, חוץ משחיתות, שפוליטיקאי בישראל יכול לעשות בעשור השני של המאה ה-21 בישראל, וזה לשקר, להפר הבטחות בחירות. איך הם מעיזים לעלות מיסים שוב ושוב על מעמד הביניים הישראלי שלא גומר את החודש? להגיד אני הולך להוריד מיסים ואז להעלות מיסים. נכון. שיהיו בו קיצוצים, וזה נכון שיהיו העלאות מיסים. להגיד אני הולך לדאוג למעמד הביניים, ואז להעלות לו את המס על האלכוהול, מס דיור. שמע, אפשר להגיד אותו דבר גם על עניין הסמים, שהוא אמר כן ישן, לא ישן, משרד אוצר, הוא אמר אני לא רוצה להיות שר אוצר, בסוף היה שר אוצר, כל מיני דברים. שוב, זו תופעה שאני באופן אישי קצת מתקשה. אבל אתה יודע, יאיר לפיד המשיך בקמפיין, והוא דיבר על זה כל הזמן, הוא ניסה להסביר את מה שהוא עשה בעצם, וזה מעניין אגב, כי אנשים קנו את זה חלק. שמע, הקריזמה, אנשים קונים גם רכיבים טבעיים בהתחייבות. אנשים קונים הרבה מאוד דברים שהם לא יכולים להתעמק. אגב, ליאיר לפיד יש פרזנטציה מעולה. אומרים נכון, לא נכון, דבר בביטחון. יש לו את הביטחון, הוא חוזר על המנטרות, הוא עושה את זה כמו שצריך. עורך הדין אופיר צומן, אני מאוד מודה לך, אדוני. תודה רבה. על פינת הקריזמה הזו.